ואנחנו פותחים עם המשבר שמטלטל את המשק, פיטורי אלפי העובדים בטבע, במה שעשוי להיות גל הפיטורים הגדול של העשורים האחרונים. לילה טוב לחברת הכנסת שלי יחימוביץ' ולרועי ברגמן, ידיעות אחרונות. לילה טוב. טוב, יושב ראש ההסתדרות מודיע שישבית את המשק, אבל בסוף שלי יחימוביץ' זו חברה ציבורית שאכפת לה בעיקר משורת הרווח שלה. את צודקת ב100%, זאת חברה שאכפת לה בעיקר משורת הרווח. ומדינת ישראל תרמה רבות לשורת הרווח. אני כבר לא מזכירה את הקופקסון, שלא הומצא במוחו הקודח של קאר שולץ, גם לא של פטרבורג, אלא במכון ישראלי, בתקציב ממשלתי ישראלי, מכון ויצמן הקופקסון. ואף קיבלה עד 2013 הטבות מס בשיעור של 20 מיליארד שקלים, ואנחנו עוד לא יודעים על השומה הפתוחה מ-14, 15, 16, 17, ששם יש גם התחשבנות על מיליארדים. וזאת חברה שרואה את שורת הרווח, אבל את שורת הרווח היא ראתה בזכות החלטות של המדינה. והמדינה לא השכילה לטבוע מטבע בתמורה להטבות המטורפות האלה, 10 שנים בלי לשלם שקל אחד מס, איזושהי התחייבות לתעסוקה. ועכשיו מה שצריך לעשות כדי למנוע את הטבח ההמוני הזה, את האסון המשקי הזה, להראות לטבע ששורת הרווח יכולה להיות לרעתה, אם היא תבצע את המהלך הזה. מדובר גם על הפיטורים וגם על כוונת הזדון שלהם לשלוח את העובדים הביתה עם הפיטורים המינימליים. רועי, יש כרגע איך למנוע את הפיטורים ההמוניים האלה של אלפי עובדים, או שזה צעד הכרחי? לצערי, אין דרך למנוע את הפיטורים, וחשוב להגיד, זה פיטורים מאוד כואבים, אבל אני גם לא חושב שצריך לדון עכשיו בהטבות המס של טבע. הדיון עכשיו צריך להיות בדבר אחד, איך מחבקים את העובדים של טבע המפוטרים, איך מוצאים להם תעסוקה חדשה, איך לוקחים משקיעים חדשים, חברות אחרות שירכשו את המפעלים שטבע עומד לסגור. צריך לזכור, טבע סוגרת את המפעלים האלה, היא מפטרת עובדים, כי היא תחת חובות מאוד מאוד גדולים. קרן הזכרה את זה מקודם, 35 מיליארד דולרים חובות, החברה חייבת להחזיר אותם, אין לה ברירה אלא להתייעל. אם היא לא הייתה מתייעלת, אם היא לא הייתה עושה את הפיטורים האלה, היא כנראה הייתה מגיעה למצב של פשיטת רגל, ואז היא הייתה עושה את זה בדרך הרבה יותר כואבת, הרבה יותר קשה. ואני מזכיר שאנחנו לא יודעים את המספרים המדויקים, כן. זה רק מחר. אז חברת הכנסת יחימוביץ', זה מה שאת רוצה להביא לו בסופו של דבר? שהחברה, כמו שאומרו, היא תפשוט את הרגל? החברה הזאת נוטשת את ישראל. אני לא יודעת אם את שמה לב, אמליה. הם עושים את הנורא מכל. וההתנחמדות אליהם, וההליכה לקראתם, וההתחשבנות איתם, והטבות הרבות מאוד, והרווחים הכלואים שהם השקיעו בחברות פיקטיביות. אז מה את מציעה? הרי אם ייקחו עכשיו את ההטבות האלה מטבע, אז היא ודאי לא תצליח לשרוד. אני אומרת שזאת מלחמה. זאת מלחמה על הבית, מלחמה על הכלכלה הישראלית. צריך להוריד את הכפפות. ההליכה לקראתם והמיליארדים ששפכנו עליהם לא אילו ולו במאום, וצריך לייצר מצב, ואפשר לייצר מצב. ואני מדברת עם אנשים באוצר, ואני מדברת עם אנשים שמסתכלים על זה באופן הקר ביותר, ואומרים, אפשר לייצר מאזן אימה שבו גם השבתה טוטלית, שתעלה להם 60 מיליון דולר ביום, וגם התחשבנות מאוד חמורה איתם על הטבות המ... אז תיצור מצב שזה פשוט לא יהיה משתלם. יש כאן קרב, ואת הקרב הזה צריך לנהל. רועי, אתה חושב שאלה צעדים אפקטיביים, מה שמציעה חברת הכנסת יחימוביץ'? אני חושב שלא, ואני אמשיל את זה לאדם שחייב חוב לבנק. אם אותו אדם נמצא במצב של מצוקה, בגלל שמקום העבודה שלו נסגר, או שחותכים לו בשכר, אם תבואי ותתני לו עוד מכות, בגלל שהוא לא מחזיר את החובות, או בגלל שהוא חייב משהו למדינה, הבן אדם הזה לא שהוא פשוט יישאר על הרצפה. אני חושב ששוב, הזמן עכשיו הוא לבוא ולקחת את העובדים, לחבק אותם, למצוא את הדרך לבוא ולמצוא להם עבודה חדשה, לדאוג שאותם עובדים מפוטרים. אבל השאלה, האם זו הדרך היחידה להוציא את החברה מהמצב של הגל של פיטורים? כרגע אין ברירה אחרת, זו חברה שחייבת להחזיר חובות, והחברה הזאת חייבת להתייעל. זו חברה שכרגע לא מרוויחה כמו שהיא הרוויחה בעבר. אמרה חברת הכנסת יחימוביץ' שהחברה הזאת באמת נשענת על פיתוח ישראלי, אבל על הפיתוח הישראלי הזה גם שילמה הרבה מאוד מיליארדים. מכון ויצמן, כל העשור האחרון נהנה ממיליארדי שקלים שטבע שילמה לו, שטבע שילמה לחוקרים שלו. כן. אותו דבר גם לעובדים שקיבלו במשך שנים הרבה מאוד משכורות שהן מעל הממוצע במשק ושוכחים את זה. עכשיו, אני לא אומר, זה לא מצדיק את זה שהיא תפטר כל כך הרבה עובדים. אני גם לא יודע אם המספר שנזרק היום לאוויר הוא המספר שבאמת צריך לפטר. זה משהו שהנהלת טבע יודעת אותו. אני כן חושב שצריך לעשות איזשהו מהלך כדי לקחת את המפוטרים, לקחת את מה שנשאר,
ולנסות לבנות ממנו תעשייה חדשה שתחזיק את המשק הישראלי בשנים הבאות. חברת הכנסת יחימוביץ', בסוף רוב מחזיקי המניות היום בטבע הם לא ישראלים. החברה הביאה מנהלים שהם לא ישראלים. אולי כבר לא ממש אכפת להם מה קורה בקריית שמונה. אבל אני ממש לא מדברת לא אל הפטריוטיות שלהם וגם לא אל המוסר שלהם, כי הם כפויי טובה וחסרי מוסר. וקר שולץ שמקבל 35 מיליון דולר כמענק חתימה ואחר כך נוחת כאן בארץ ומיד מעמידים לרשותו את הרכב היוקרתי ביותר במדינה, יגואר, והוא נוסע בו בלי בושה כדי לבצע את מסע ההרג הזה, מראה שאין לך פה, את לא מדברת על המצפון שלהם או על הציונות שלהם, וגם העובדים לא צריכים שום חיבוק עם אף אחד, הם צריכים פרנסה, ולכן אני שוב אומרת... כן, אבל בסוף למי את באה בטענות? הרי אם המדינה, כמו שאת אומרת, נתנה הטבות מפליגות, איפה המדינה הייתה בלוודא שבסופו של דבר ההטבות האלה, התוצאה הישירה שלהם תהיה לשמור על אותם עובדים? את צודקת ב-100%. איך אפשר לבוא בטענות לחברה? לא, אני לא באה בטענות לחברה, אני באה בטענות למדינה. והדברים האלה לא, זה לא נחת עלינו משמיים. ב-2013 כבר היה דוח מבקר מדינה ששאל מה קורה פה, למה נותנים כל כך הרבה הטבות בלי לייצר איזה שהם קריטריונים, איזה שהם תנאים. הייתה ועדת אנדורן, שיעל אנדורן בעצמה אמרה לא יכול להיות שנמשיך לתת להם את ההטבות האלה ולא לקבל איזושהי התחייבות בתמורה. הייתה כאן שגיאה חמורה ביותר, והכתובת הייתה על הקיר, והיה אפשר למנוע את המהלך. אני חושבת שעכשיו, כשיש שביתה ביום ראשון במשק, זה משנה במשהו למחזיקי המניות בניו יורק או בלונדון? לא, אני חושבת שדווקא שביתה כללית במשק, אגב, היא גם לא יכולה להיות שביתה ארוכה, כיוון שהיא יכולה להיות שביתת הזדהות, ושביתות הזדהות לא יכולות להיות ארוכות. אני חושבת שבלי שום סנטימנטים, ממחר, טבע כולה צריכה לשבות. רמת חובב, קריית שמונה, כפר סבא, ההנהלה בפתח תקווה, אין יוצא ואין בא. העלות של, ככל שזה יהיה חד יותר וחזק יותר, כך הם יבינו שזה לא משתלם. זה, יחד עם ההתחשבנות שמתקיימת היום, יביא לתוצאה של מספר מיליארדים כזה, שיראה להנהלת טבע שוב, שאני לא מצפה מן הכל, אני רוצה לעשות כסף. אבל אנחנו נראה להם, באמצעות התערבות מאוד מאוד קשה וחמורה, כדי להציל את המשק, שזה פשוט לא משתלם. רואים מילת סיכום שלך? אני חושב שבאמת צריך לדון בהטבות המס שניתנות לחברות בישראל, זה לא הזמן לדון בהן. צריך לחכות עם זה. חברת הכנסת יחימוביץ' מזכירה פה דוח מבקר המדינה משנת 2013. לא צריך לדון בו עכשיו. אם לא דנו בו עד עכשיו, לא צריך לדון בו עכשיו. צריך לחכות עוד קצת. יש פה מקום שאפשר כן לטפל בו. אני לא חושב שלבוא ולתת עוד מקל לחברה, זה מה שיעזור לה. זה בטח לא מה שיעזור לעובדים שלה. לא צריך להפיך בהם תקוות שווא, הם הולכים לקראת מהלך מאוד קשה, צריך למצוא להם פשוט תעסוקה חדשה. ומחר... אני משוכנעת שזה קרב שצריך לנהל אותו, כן. ובסופו, גם אם לא יהיה ניצחון מוחלט, אז כמות המפוטרים תקטן, ובעיקר, בעיקר, בעיקר, ממש מקומם אותי. כן, ממש לסיום. ממש מקומם אותי ששולחים אותם עם פיצויי מינימום הביתה, רק מה שנהוג על פי החוק. זאת כבר ממש חזירות, נוכח התנאים המטורפים שהבכירים יוצאים בהם לפרישה על מצנח ענקי של זהב. ומחר ההודעה הרשמית של החברה, שאולי תשפוך קצת אור על מה באמת צפוי כאן במהלך הפיטורים הגדול הזה. תודה רבה לשניכם, לילה טוב.